באה אלינו חבורה מטאופיק בירושלים, הגתה לראשונה את הרעיון, בואו נעשה הפגנה. זו הפגנה שעומדים מאחוריה היום, כמה, אתה אומר, 12 תנועות שמאל, שאנחנו ריכזנו אותם, שאנחנו הקמנו את הקואליציה שלהם. יש בינם שלום עכשיו, יוזמת ג'נבה, ומרץ, והתנועה הקיבוצית, ותא אופק, ותא ותא סטודנטים מחיפה ומתל אביב ומבאר שבע. את הפסוק, ושבו בנים לגבולם, אז אנחנו מציעים את זה אחרת. אנחנו אומרים את זה אחרת. במקום ושבו בנים לגבולם, ושבו ציונים לגבולם. ואני חושב שמאה אלף מתנחלים שאומרים שנשלחו בשליחות היסטורית כחלוצים על ידי כל ממשלות ישראל, כשתקרא להם ממשלת ישראל לחזור בחזרה ממערב על הגדר לתוך מדינת ישראל הריבונית, זה מה שהם יצטרכו לעשות.